תעיק את האוטו שלך מפה. אחי, זה טרקטור. וואי, מה קשור האיראנים האלה? יבטלו לנו את המסיבת ציון. אין, הלכה מסיבת ציון. עזוב, יהיה בסדר, בוא, יש לנו קליפ לארגן. יודעים מה? זין על האיראנים. לא מתעסק בבגרויות, אני בהפסקה מתעורר כל יום ב10 כי זאת השגרה. אני מניע את האוטו דוך לרחבה. נהיה פה חם, אווירה של סוף שנה. ישיבה קבוע כל סופש פה עם הבירה, מעשן במחששה ודור עם הנרגילה. נוגה מסתכלת ואומרת לי תרגיע, אבל אני פה השמיניסט, אני זה שמכריע. הציבו רף לפי ח' מחזור בזין כבר מת, שמים זין על הפה, על הזין, על הבי תת. אני כותב על הדף את ההיסטוריה של כדורי. מה זה אין חרוד? ומי שמע על זה תגידי. פייחד, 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 פייחד. בין המחזורים שעוד עושים את זה נכון, גבר? יו בין המחזורים שיודעים עוד להרים, בדרך אל הפרום שיירה של רכבים, לא כמו בבית ירח שהולכים שם יחפים, שומעים את השיר בלופ הם לא מבינים מי הכי טובים. הולכים לשנת שירות מכינה עד שנתגייס. כולם מתפזרים ואת זה אני לא תופס. שביעיסט, מה נסגר? מקנה, צר לי לבאס. כל יום בבריכה 10 אינדקס אני לא מפספס. יאללה פחד, תרימו ידיים אל השמיים. טוב נו, תחזיר את הביט. מסיבת סיום כי הגענו כבר עד הנה. כל המשפחה ביחד באותה סצנה. פייחד, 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 פייחד. בין המחזורים שעוד עושים את זה נכון, גבר? יו השכבה היחידה שעוד עושה את זה נכון, על ויצו לא שמענו, השמיניסטים שם אסון. השביעיסטית מפולין עוד שולחת לי תמונות, בקרב ביצים נגדנו יצאתם נקבות. השכבה היחידה שעוד עושה את זה נכון, זרקנו אבוקות על אישה לא משנה. כבשנו את המגדל וראינו את הנוף, עכשיו אני שמיניסט שרואה רק את הסוף. השכבה היחידה שעוד עושה את זה נכון, רבין על הביט וגם על המיקרופון. כולם כאן עצובים כי עוד רגע מסיימים, ידוע כי פחד מחזור של פעם בחיים. פייחד, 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 פייחד. בין המחזורים שמסיימים את זה נכון, גבר? מתישהו לשישי, פחד מסיימים. או בשביעי, אתה יודע, איראנים אזעקות. יש גם את ההתראה המציקה הזאת בטלפון, זה בכלל. אז תגיעו יא קקות. קקות.